בחזרה לסרטון שמופץ היום ברשת, בו נראים פעילי שמאל קיצוני מתנכלים לחיילי צה"ל ומפריעים להם לבצע את עבודתם. בואו נראה. מטופשת בטבח אזרחי? לא, אי אפשר. את טרוריסטית ואני אצלם אותך. את גאה במה שאת עושה? חיילת בצבא טרור? הנה חיילי טרור מסבירים שאנחנו צריכים להתרחק מטבח אזרחי. שלושה פיונים, חיילי טרור. ההורים שלכם שמחים? ההורים שלכם שמחים שאתם חוזרים? אחרי הרג אזרחים, 21 אזרחים חפים מפשע שטבח ארגון טרור שאת עובדת בו? כי אתה טרוריסט. טרוריסט? כן, מערכת החינוך הנחה אותך להתגייס בגיל 18 בלי שכל לצבא טרור ולטבוח אזרחים חפים מפשע בעזה. מצטרפים אליי הפרשנים שלנו, עורך הדין יורם שפטל, מעיין אדם, ערב טוב לכם. ערב שפטל, מצוין. נתחיל איתך, ראית את הסרטון, לא מדובר בעבירה על החוק? תראי, קודם כל צריך להבין, הסרטון הזה הוא הצד השני של המטבע של ההתנפלות, למשל של ראשת מרץ החדשה, שהיום בחוצפתה אמרה שלמראה הסרטון שבו יורים במחבל רוצח, שרוצה לעבור את הגדר, וכל מה שקורה לאחר מכן, אין ישראלי שלא יתבייש במה שהוא רואה, כשבדיוק ההפך הוא הנכון. כמו שהסרטון הראשון מנוצל לתעמולה קיצונית, חסרת מעצורים נגד מדינת ישראל על ידי השמאל הקיצוני, זה הצד השני של המטבע. אבל כלומר, מבחינה כאן, משפטית, מבחינה משפטית אי אפשר לעצור אותם? מבחינה משפטית צריך תמיד להכריז על כל מקום שצהל פועל, למשל במעברים, כן? אזור צבאי סגור, שטח צבאי סגור, יכולים להיות בו רק החיילים ואלה שרוצים לעבור מצד אחד לצד שני של המעבר או של המחסום. חד וחלק, נורא פשוט, כן. נורא ברור, לא ממש למעלה מבינתי למה לא משתמשים בצד הפשוט הזה כל כך, ואז קילומטר. שטח צבאי סגור, חסל סדר הטרדות, חסל סדר יכולת לשוחח עם החיילים על ידי פעילי ברור. שמאל הקיצוני הזה, שזה האויב הערבי בעברית. כן, ומעיין, הם גם מתרגמים את כל מה שנאמר שם לאנגלית כדי להפיץ את זה בעולם, כדי להוציא את דיבתם של חיילי צה"ל. יש סיבה אחת להתבייש להיות ישראלי, היא שקיימים סוסים טרויאנים. כאלו בקרבנו, לי יש גם הצעת חוק, ברשותך כאן לאולפן הזה, no. אפילו שאנחנו לא בכנסת, מי שיורק על צהל, מי שחושב שצהל הוא ארגון טרור, לא יזכה להנות מההגנה של צהל, כי זה פשוט הזוי שאנשים האלו, מרכז הארץ כנראה, ישנים טוב בלילה, בשקט, במדינה מסגשגת, זה אך ורק בזכות החיילים האלו, ולבוא ולירוק עליהם זה נשגב מבינתי. כן, אבל שפטל, אי אפשר להגיש נגדם תלונה פלילית, אולי ההורים של החיילים? רגע, קודם כל ברור שמקרה של יריקה, או דחיפה, או דברים מהסוג הזה, זה תקיפה, זו עבירה פלילית. זה ברור. אבל צריך לתקוף את העניין מערכתית. זה לא העניין להגיש נגד פלוני תלונה ואלמוני תלונה. כן. שטח צבאי סגור במקום שיש מחסום, ועומדים חיילי צהל לפקח על המחסום הזה, ולבדוק מי עובר ומי לא עובר. כן.